friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are. מה אנחנו עושות? לא יודעת, אני רוצה הביתה. זמן עכשיו. טוב, אנחנו צריכים למצוא את תומר. בואי. אוקיי. למה זה כל כך הרבה הליכה? בואי פשוט נמשיך. אוקיי, אבל רגע, אולי שנייה נעצור. ומה אם את היית במקום תומר? אם הם הרגו אותו, אם הם פגעו בו, אז את אומרת לי בוא נעצור שנייה? זה הקטע שלך? אבל אנחנו הולכות כבר מלא זמן במסדרון הארוך הזה. אז מה? בואי נתקדם, אנחנו קרובות. אבל רגע. היי, מה זה? אין פה חלון, למה שווים פה וילון? מה זה משנה עכשיו? בואי. אוקיי. זה כנראה חדר האוכל. בואי נשאל פה אנשים אם הם ראו אותו. סליחה? רגע, אני באמצע שיחה עם מישהו. איך אף אחד. היי! זה החבר הדמיוני שלי דבר ראשון, ואסור לך לדבר אליו ככה. מה התכוונו? אולי ראית במקרה מישהו עם שיער חום, בגדים לבנים כמוכם? איך אפשר לתאר בדיוק מישהו פה? לא יודעת, כולם פנים כמעט אותו הדבר. אוקיי. אולי נשאל שם את האחות. אוקיי. שלום. מה אתם רוצות? האוכל כבר הוגש, פשוט שבו. מה? לא, אנחנו רוצים לדעת איפה החבר שלנו. אני מה זה לא יודעת, אני פשוט תשבו כבר לאכול. לא יודעת על מי דיברנו. שמעתי את השיחה שלכם. אוקיי. רגע, מה? וואו, אני ישנתי? אני אפילו לא זוכר מה קרה. מה זה החדר הזה? היי, הדלת נעולה. הצילו, בבקשה שמישהו יעזור לי. אני נעול פה. אוי, נו, מה אני עושה? סובל מקומות סגורים, הצילו. מה? מי את? בבקשה לא עוד תרופות. רגע, אני לטובתך. הסוכן הזה, נכון, מי שלהביא אתכם לפה? מה? על מה את מדברת? אני יודעת מה אתם עושים. מה? ממש לא. עזוב אותך שטויות. קיצר, אני יודעת עליו. הוא לא הבן אדם הנכון לעזור לו. טוב, אני לא מבין. אין לי זמן. תמצא את החברות שלך ותזיר אותה ממנו. הוא לא בן אדם טוב. קח את זה, שלא יחשבו שאני קשורה אליך. מה? לא הבנתי. אני אפתח את הדלת? יופי. זוהי, אתם פה? נוגה? אין, זה הסוף שלנו. אנחנו לא... למה לא נמצא אותו? אנחנו תקועות פה לנצח. לא מאמינה שהסכמנו בכלל לזה. אם אני אגיד לך שראיתי רגע את המבוקש, אנחנו נצטרך לקום? רגע, מה? אולי הוא קשור לכל זה. בואי, לאן הוא הלך? לכיוון הזה. רוצי. אין פה אף אחד? זה לא הילד המבוקש? אני צריך ללכת לפני שמישהו ישים לב. חייב ללכת לשם. הנה הוא, אני חייב לתפוס אותו. אז מה זה המקום המסריח הזה? איפה הוא? אני לא סיפרתי להם כלום, אני נשבעת. טוב, שמענו עלייך. אסור שהם ידעו את האמת. בסדר, אני לא סיפרתי כלום אבל. אבל אם את תגידי, זה הסוף שלך. אסור שידעו את הסוד שלי. אני אלך מפה לפני שישימו לב. חייב להתחבות. הנה זה. 1, 2, 5, 5. יופי. רגע, כמעט נתפסתי. טוב, בוא נלך לאיפה שהם דיברו. איזה בדיוק קוד הוא עשה? בוא נעשה 1, 2, 3. 4, 5, 6. אוקיי, בוא נעשה את זה. אומייגאד, זה הצליח. בוא ניכנס. קדימה, זה הדבר היחיד שיכול להציל אותי. היי, זה לא מה שאתה חושב. תקשיב, נכון הסוכן הזה? אני יודע. שמעתי את הסיפור פה מאחד הרופאות, אבל אני רוצה שאתה תסביר לי מה קורה פה. ולמה אתה פה. אוקיי, אז אני אסביר לך הכל. מה זה המקום הזה? אני לא יודעת, אבל לפה הוא הלך, אני מבטיחה לך. אוקיי, אז בואי. טוב, לפחות פה לא הכל לבן. בסדר, אבל מה זה? היי, יש שם המשך, בואי. אבל רגע, תראי, יש פה כל מיני מסמכים, דפים ואפילו דיו.
היי, שלא יראו שיש על זה טביעות אצבע. קדימה, בואי נתקדם. אנחנו חייבים למצוא אותו. אוקיי. היי, זה פתוח. פתוח מה? יש פה סוג של כספת כזאת, בואי. ואז כאילו יושים הכל עליי. מה זה? היי, תיזהר! תתרחק מתומר, כי אם אתה תתקרב אליו... מה נעשה? אנחנו נעשה לך משהו. היי, תרגעו, הילד הזה זה לא בדיוק מה שאתם חושבים שהוא. מה, הוא שטף לך את המוח? תקשיב, אני לא יודעת מה קורה פה, אבל אם אתה לא מוריד את הגרזן הזה, או מה שזה לא יהיה מהיד שלך... שהלך עליך. אוקיי, הנה. עכשיו תסבירו לי פה מה קורה. אני אסביר. הסוכן הזה שאתם חושבים הוא לא באמת בן אדם טוב. הוא מחפש אותי כי אני גיליתי עליו כמה דברים. הוא גנב כספים מכל מיני מקומות ואני ראיתי את זה. אני היחיד שראה את זה. אז הוא מנסה למצוא אותי ולתפוס אותי כדי שהסוד שלו לא יתגלה. מה? זה אמיתי. יש לי גם הוכחות, אבל הכל שמה, הכל בכספת. אני חייב לפתוח אותה. אז רגע, למה הגעת לכאן? שבכספת הזאת יש את כל ההוכחות שאני צריך כדי להוכיח לבית המשפט ולמשטרה. אוקיי, אז אולי כדי שנעזור לך. אבל מהר, כי הוא עוד מעט יבוא לפה. אוקיי, בוא כבר לסיים אולי. חכה, עוד קצת. ממש כואב לי הכתפיים. רגע. הנה, מצאתי פה איזה חור, שנייה. אתם מסתדרים? לא, כן. אוקיי. הנה. וואי. ידעתי שזה פה. אין, אני פשוט גאון. רגע, אנחנו עוזרים לך, אבל אנחנו אפילו לא יודעים מה השם שלך. תמיד קראו לי 017, אין לי שם בדיוק. מה זאת אומרת? כאילו נולדתי פה והכל, וכאילו לא קוראים פה לאנשים בשמות. רגע, אתה לא יודע גם איך קוראים להורים שלך? הייתי צריך לפגוש אותם, אבל בגלל הסוד הזה שכאילו סיפרתי לכם, הם משאירים אותי פה לנצח לפחות. אני מצטערת, 017. זה בסדר. עכשיו בואו ניקח את זה. יש פה את הכל כתוב פה. מה זה? זאת אזעקה. חייבים לברוח. קדימה, בואו. לא כל כך מהיר. אני רואה שכבר מצאתם את הילד, כן, התכוונו להביא לך אותו. כן, ממש לא התכוונו לברוח. ומה יש לו ביד בדיוק? אני לא מאמין. זה הסוף שלכם. אתה יודע מה? נמאס לי כבר לברוח. אנחנו יודעים את הסיפור שלך. סיפרו לנו הכל, והוא סיפר לנו הכל שאתה בן אדם רע, ואתה ניצלת אותנו. ומה? זה הסוף שלכם. לא כל כך מהר, הסוכן 02. מה את עושה פה? לכי לעבוד. לא רק שהמצלמה יודעת מה קורה פה, גם אני יודעת. מה קורה כאן? זאת את. עכשיו יש לך מילים אחרונות, לפני שאני נכנס לכלא לאולי לפחות 20 שנה. מה? אם אתה יודע, ממש פה יש שוטר סמוי. שלום לך אדוני, אתה עצור. כדי שלא תדבר, כדי כל דבר שתגיד, זה יהיה נגדך. בבית המשפט. מה? אני נשבע שלא עשיתי כלום. טוב, אז ההוכחות ידברו בשם עצמם, לא ככה? תביא את זה. אתה עצור. אני שונא אתכם ילדים, ידעתי שאסור לסמוך עליכם. בוא איתי. אני שונא אתכם. אומייגאד, תודה. בכיף. וואו, תמיד ידעתי שאתה רופאה אהובה עליי. עכשיו ילדודס כדי מאוד שתחזרו לשגרה. כדי שלא יחשדו בכם. אתם זוכרים את הרגע הזה שרדפתם אחריי עם הסוכריה? וואי, אני זוכרת את זה. וואו, כן. זה היה נדיר.
וואי, אני בחיים לא הייתי בבית ספר כזה. אנחנו נלמד אותך איך להסתדר.